ועכשיו בואו נראה מה עושים. שלחתם לנו מכתבים, אגב, קיבלנו מכם מכתבים באינטרנט, באתר שלנו, קיבלנו מכם מכתבים באינטרנט, באתר שלנו, באינטרנט, ואנחנו מאוד שמחים שאתם שולחים לנו מכתבים באינטרנט, באתר, מה? הפוך, נכון? עוד אותה, אני מדבר עם החבר'ה, שתי פעולות בעת ובעונה אחת, אפילו ריגן לא יכל לעשות. גבירותיי ורבותיי, לגידי, במהלך כמה מתוכניותיך, שמתי לב שהמצלמה רועדת מפעם לפעם, ברצוני לשאול אותך, האם לצלם יש פרקינסון, או שזה אחד מהאפקטים המיוחדים שלכם, אלון? מה אני אגיד לך, אלון, היא באמת זזה, ואין לי מושג למה. תגיד לי, מה קורה לך? אתה לא שם לב שאנחנו באמצע תוכנית? גידי, אני נורא מצטער, אשתי הייתה צריכה לנסוע לחוץ לארץ, אני צריך לשמור על הילד, מה קרה? אז אף אחד אחר לא יכול לצלם? מה? מה זה? אני לא מאמין. כולכם שומרים בייביסיטר היום? איזה מין דבר זה? היי, זה יום קשה. הצלמים מביאים את הילדים שלהם. נעבור למכתב אחר, יש לנו אתר באינטרנט, ויפה שאתם שולחים לנו לאינטרנט מכתבים באינטרנט, באתר שלנו. גם באינטרנט. לכבוד לילה גוב אינטרנט, הייתי רוצה לדעת, האם אתם יכולים להעריך את המונולוג? אורילה, בדקנו את הנושא, הסתבר לנו שאנחנו יכולים להעריך את המונולוג, אבל אז הוא יצא הרבה יותר דק. לעומת זאת, אנחנו יכולים לקצר את הדיאלוג. ביי. שלום גידי, כחובבים מושבעים ניתן לומר אף מעריצים של שירו הבלתי נשכח של ססי קשת פינקס הקטן, לא יכולנו שלא לשים לב כי שיר זה הוזכר על ידך יותר מפעם אחת בעבר. האם ייתכן כי אינך קשור לשיר הנ"ל בצורה כלשהי? נשמח מאוד לדעת את כל הפרטים האלה, ותודה מראש ערן ברק וגיא שחם. ערן וגיא, חשפתם אותי. אני הוא פינקס הקטן. נולדתי לאימא מחברת ולאבא קלסר, ולכן החליטו לקרוא לי פינקס. כחוש שהייתי כמו כך, רזה ושברירי, ולכן כינו אותי ילדי השכונה פינקס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, אך לו זה לא היה אכפת. הנה אני כאן! לא, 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 לא! היא לא פינקס הקטן! קר אותי לשם, הנה אני פינקס! שם היום! מה? נגידי שלום, שמי עומרי לוי. אתם בטח תוהים איך אני קורא את המכתב הבא בלי שהנחתי אותו. יש סודות שלעולם לא תדעו אותם. להגיד לי שלום, שמי עומרי, ואני בן 15. יצא לי, לא, יצא לי 15. בין 17 ל-16. לא מספיק באינטרנט, לא מספיק שבשביל לשתות בירה צריך להיות בן 18, לא מספיק שבשביל רישיון לאוטו צריך להיות בן 18. גם כדי להיכנס ללילה גוב צריך להיות בן 18, ואם בכל זאת לא שכנעת, שוכנעת, אז תעשה תוכנית בוקר גוב לאנשים עד גיל 18, עמרי בן אמיר. רעיון לא רע, ניסינו לבדוק איך תראה בוקר טוב. גילי ארקדי, מה שלומך? מה עם התקליט החדש? אז ספר לי אולי מתי הוא יוצא. טוב, אז באמת תודה לארקדי דוכין, מחיאות כפיים. פרסומוס. שלום, מה שלומך? יש לי שאלה שמטרידה אותי שנים בקשר לתוכניות טלוויזיה. נראה לי שרק לך יכולה להיות תשובה. אז ככה, למה נועדה רשימת הקרדיטים בסוף כל תוכנית? את מי מעניין מי הצלם, מי עוזר הצלם? איך בדיוק קוראים לאנשי הקול? האם אני רץ לטלוויזיה כל יום רביעי ברבע לעשר כי את ההובלות האומנים מבצעת חברת שחף? נתב התמונה הוא אוהלי גיל? מה זה בכלל נתב תמונה? מה זה לעזאזל גריפ? תאר לעצמך שעל כל קופסת גבינה היה כתוב מי היה החלבן? זה מכתב אמיתי. איך קראו לפרה שממנה חלבו את החלב הספציפי שממנו הכינו את הגבינה? מי הנהג שהוביל את כל העסק לתנובה? מי הוסיף את הסיליקון? איך קוראים לעוזרת העמסה? אין לזה סוף. נא תשובתך, שא ברכה, שלמה זילבר, נס ציונה. שלמה, הנה תשובתנו. אתה צודק. ועכשיו, בואו נראה מי טרח על הכנת תשובה זו. Thank you.
מאוד. אחרון אחרון חביב, שמי... לא, רגע. אל גידי גוב, שלום, אני חן, בת 7.5, בכיתה ב'. ויש לי בעיה קשה, אני מאוד אוהבת את התוכנית שלך, אבל אף פעם אני לא מבינה את המונולוג בהתחלה, ואף פעם אני לא מבינה למה כולם צוחקים. אולי תוכל להסביר לי את המונולוג ואת הבדיחות, ותודה חן, 7.5. חן המתוקה, מאוד הצטערתי לקרוא את מכתבך, וכדי שאת וגם ילדי בכירים בני 7 יוכלו להבין את הבדיחות, הכנתי לכם מונולוג מיוחד. שלום ילדים. ביבי חילק תקציב, נתן לאיציק, נתן למצה, נתן גם לנתן שרנסקי. ולדוד לא נשאר. כעס דוד והתוודה, אלך הביתה, נקודה. צחק דוד ביבי, לא שם לב, דוד אוהב להיעלב. אך דוד אותו סידר, הוא הלך והתפטר. והנה כן, עוד בדיחה מבדחת. שרה עשתה מסיבה, הזמינה את זו והזמינה את זו, ואת אופרה, אשתו של רפול, לא הזמינה. כן, אותה היא לא הזמינה, כי נותה היא שמאלה ולא ימינה.